הסרטון. היום אנחנו רוצים לדבר איתכם על עוד מקרה מצער של התעללות בכלבים. אז לאור המקרה שהיה שבוע שעבר, בסוף שבוע שעבר, שהכלב טיילור נתפס בחולץ מבת ים, אז אפשר להגיד שבשבוע האחרון, בימים האחרונים יש המון תלונות על, כמובן שהמודעות, לאור המקרה הזה המודעות עלתה, ויש המון תלונות של אזרחים שמדווחים על מקרים מצערים של התעללות בכלבים. אז גם היום נתפסה חוות גידול פיראטית של כלבים, חולצו משם 90 כלבים על ידי המפקחים של משרד החקלאות והווטרינר של אותה רשות. זה קרה מדובר על מושב באזור הגלבוע, שבן אדם בגלל בצע כסף מצא לעצמו עיסוק לגדל כלבים בצורה לא מפוקחת. ובואו נראה את הסרטון, בואו נראה באיזה תנאים הוא גידל את הכלבים. הכלבים האלה הוא מכר את הכלבים האלה כדי להרוויח מזה כסף. כל הכלבים האלה חולצו, אבל הם גודלו בתנאים ממש פיראטיים שקשה לראות את זה. אז בואו נראה את זה. אתם יכולים לראות שהוא גם, הכלבים הם בשווי של עשרות אלפי שקלים. אתם יכולים לראות שהוא גם מגדל פה פיטבולים. אתם יכולים לראות בסרטון שיש שם גם כלבים גזעיים וגם כלבים מעורבים. אתם יכולים לראות שהכלבים נמצאים בתנאים ממש קשים, עם השתן והצואה בתוך הכלוב הזה. זה לא תנאים לגדל כלבים. אתם יכולים לראות שכל הכלובים האלה מלאים צואה, שתן, תנאים ממש לא הגיוניים לגדל כלב בצורה כזו. כלב צריך לקבל את החיסונים שלו, פיקוח וטרינרי, לקחת אותו תקופתית לווטרינר. כלב צריך להוציא אותו החוצה 2-3 ביום, שיעשה את הצרכים שלו, וכמובן צריך לאסוף את הצרכים של הכלב, ולא להשאיר אותם ברחוב. בקיצור, כלב צריך לקבל את כל החום, את כל התנאים האידיאליים שכלב צריך לקבל, ולכן אם יש לכם אפשרות תאמצו כלבים. יש בעמותות ובאגודות של הכלבים המון כלבים שמחכים לכם, שמחכים לבית חם ואוהב. תנו להם אהבה, תנו להם חום, וככה בצורה כזו לא מגדלים כלבים. עכשיו, לבן אדם הזה שגידל את הכלבים האלה, כמובן שזה הגיע, מישהו התלונן, וכתוצאה מזה הגיעו אליו לחווה הזו. הוא גידל את הכלבים האלה בבית כדי למכור את הכלבים ולעשות עליהם כסף, וזה ממש צורה לא ראויה לעשות כסף מכלבים. הנה עוד פעם הפיטבולים. אז לסיכום חברים, תשמרו על הכלבים שלכם, ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלנו מוזמן להירשם. תשמרו על הכלבים, ונתראה בסרטון הבא. תודה שצפיתם.